איזה צמבונה. דברי עם סבתא עוד פעם, בואי, את רוצה לדבר איתי? דברי עם סבתא. בואי. עוד פעם את בטלוויזיה? עזבי אותך מהטלוויזיה. הנה, יאללה. זה טלוויזיה, זה לא טלוויזיה. הנה. את רוצה שנעשה אותה בהתעמלות? היה לך נעים? זה נראה בדשא. היה לך נעים? 1 ו2 ו3 ו4. מה? כן, איפה את רוצה ללכת? מה את מספרת לסבתא? מה? 1 ו2 אבא. כן. וגם עושים יד ימין לרגל שמאל. יד שמאל לרגל ימין. את רואה לא בכוח, את רואה שהיא לא מגיבה. לא בכוח. נכון שלא בכוח? שלום. מי יפה של סבתא? נכון. נו, ספרי. נו, ספרי הכל. כן. הכל ספרי. כן.